בוקר טוב, ברוך השם, יש לנו הזכות להיות עם בית מדרש של צבי, וכולם שואלים, אני אומר כל היום משכוח שמעיהו, שואלים אותי, מי זה שמעיהו? אז יש לנו הזכות של שמעיהו נמצא באותו בית מדרש של שמעיהו, ואנחנו מברכים אותו, שבזכותו כל הגדולי ישראל תחיית המתים, הוא מחיה אותם, כמו היום. היום זה רבי יעקב, איך אפשר לאיית את זה? סספורטס. וגם כן, אני מצאתי שהיום זה יוסף טוב, יושבר, סולובייצ'יק. הבייס הלוי. וגם היום שמואל אליהו בן שאול, ישירה אליעזר טוב. מה זה? במנהגים ואני אשים את אחד מהניגונים שלו המפורסמים בצ'אט שלנו. אבל אני רוצה להודות לצבי שאתמול בלילה אמש היה לי הזכות להיות בטקס לכבוד יום הזיכרון של נצח יהודה. בלי עין הרע, כתוב בעיתונות שהיה יותר מ1,000 חיילים. 1,000 חיילים חוץ מהקהל, שהיה יותר מ1,000. והיה טקס מרגש, ובאמת אנחנו צריכים לדעת מה קורה ביום הזיכרון. אז יש לי קצת סטטיסטיקה. היום זה יום זיכרון לחללי מערכת ישראל ונפגעי פעולות איבה. אז משנה שעברה, יש לנו 583 משפחות שכולות. ו-59 מאז שנפטרו מפצעים. אז משנה שעברה, רק השנה, היו 170 חללי צה"ל, ו-54 נכים שמתו מפצעיהם. מאז, אני לא יודע, אולי שמעיהו, אתה תסביר לי, למה מתחילים את הספירה מ-1860? They start counting from 1860 את החללים. שהמספר זה היום, זה 25,618. כן, גם לא יודע. אנשי מערכת הביטחון, ככה הם אומרים. That's when I kept records from. So 1860, who was, I know, אצ"ל, לח"י, זה היה לפני קום המדינה, אבל לפני זה, מערכת, מעניין, מה היה? זה לא כלול, נכון? מה, סליחה? זה לא כלול, נכון? זה, אני חושב זה, אם כבר מ-1860, אז בטח בטח, 1860, בטח. זה מערוך, הם אומרים, מערוך, אנשי מערכת הביטחון. כן, נכון. מעניין, אבל מעניין, למה מתחילים הספירה? רגע, אז תשמע, שמעיהו! כן. ככה אנחנו צועקים, חוץ יש לנו לצבי פוז'ו, יש לנו, ואני יש לי את אלכסה, אוקיי. מאוד חשוב אצלנו להוציא את השתקה לפני שבת, כי לפעמים יש לנו אורחים שקוראים להם אלכסה, פתאום בשבת יש לך אורח חדש. אוקיי. אני חושב שאלכסיה זה יותר מתנהג, זה איש או אישה. אלכסיה אישה. אז היא מתנהגת יותר יפה מפוז'ו, כי הוא חצוף. פתאום אפילו שלא מדברים אליו, פתאום הוא מתחיל לדבר. אז אשתי, לא בדעתי, היא מוציאה את השתקה, למה? היא שמעה שאלכסה שומע כל דבר ויכול להפיץ את זה. אז אין פרטיות. אני לא חושב שזה. אז כן. עכשיו,
אם מדברים על סטטיסטיקה, אני רוצה להגיד לך משהו, שראיתי ספר שהוציאו, לא יודע, בזמן האחרון, שמואל אליהו הוציא את זה, זה נקרא הנבואה. הנבואה, אני חושב. זה ספר מלא סטטיסטיקה. ראית את זה? לא, לא. משהו מדהים. יש לו כל מיני סטטיסטיקה על עם ישראל. עם ישראל. כן. אז היו שני דברים שממש עשה עלי רושם. דבר אחד, הם אמרו שיורדים לאמריקה, ישראלים שיורדים לאמריקה ונמצאים שם ללא קהילה. זאת אומרת, הם יודעים לקבל עבודה בוויסקונסין, הולך שם עם המשפחה, 90% נישואים לגויים. אוי, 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 אוי. 90%. אוי, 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 אוי. משהו. דבר אחר, מה שיותר קרוב לה, זה גם חלק מהשואה. אבל עוד דבר מאוד מעניין, שאנחנו תמיד על השואה מדברים על 6 מיליון, נכון? כן. אז יש לו גרף שם של ה-population של עם ישראל, עולמי. מ-1800, זה מעניין, בגלל שאמרת 1860, נכון? כן. מ-1880 עד השואה, שזה כמה? 50 שנה? כן. אז עם יהודי גדל מ-10 מיליון ל-16 מיליון. 6 מיליון. 6 מיליון בדיוק. ואז אחר כך תוך 6-7 שנים זה ירד שוב ל-10 מיליון. עכשיו, למה באמת, מה קרה ב-1880 שהתחיל? אז מישהו אמר לי, בגלל שאז בעולם התחיל להפיץ תרופות. והיהודים... חיים יותר. חיים יותר. כן, אבל זה גידול לא נורמלי. 6 מיליון תוך 50 שנה. ככה. אני ממשיך את 5,313 חללי פעולות איבה, עכשיו, השכולות, הורים, 8,420, אלמנות, 4,872. זה ממתי? לא, עכשיו, כמה משפחות שכולות, אמרתי את המספר הכולל, עכשיו אני מפרט, הורים, אלמנות, יתומים. ממתי עד מתי? עכשיו, היום כמה משפחות שכולות יש? How many existing families that lost, we have to take שמעיהו. כן. זה אותו מקום שצבי היה חונה שם. אני יכול לרדת פה, לא צריך. זה בסדר גמור. אז אני ממשיך. יתומים, 14,430, ואחים ואחיות, 30. אוקיי, שמעיהו. תודה רבה. יום טוב. טוב. יום טוב. אוקיי. עד כאן הסטטיסטיקה, שלא נדע, שהעיקר שדיינו, כמו שאמרתי, מספיק, חלאס. אוקיי, צריכים להגיד את התהילים, והיום אני רציתי, בנצח יהודה הם אמרו פ' ג', ואני מצאתי לאורות היום שעין ט', זה גם כן משהו ליום הזיכרון. עין ט'. שומר פן. פרק עין ט'. מזמור להוסוף אלוהים בואי וגויים בנחלתך תראו את היכל קודשך שומו את ירושלים לאים נוסנו את נבלס עבודך מאכול לאויב השמיים בשר חסידך לחייס האורץ
שופכו דומם כמים סביבו ירושלים, ואין כויבר, הוינו חרפו לשכננו, לעד וקרס לסביבותינו. אדמו אדינוי, תנף לו נצח, תבער כמו אש כי נוסכו, שפוך חמוסו אלוהים אשר לא ידעוכו, ועל ממלוכויס אשר בשמחו לא יקוראו, כי אוכל את יעקב ושנוביו ישמעו. אל תזכור לנו אבויס ראשונים, מהר יקדמונו רחמךו, כי דלוינו מאוד. עוזרנו אלוהי ישענו, על דבר כבוד שמךו, והצילנו וכפר על חטאינו למען שמךו. למה יאמרו הגויים איה אלוהיהם, יבודה הגויים לעינינו, נקמס דם עבדיך השפוך. תבואי לפניך אין כעס או סיר, כגודל זרועיכו או יסר בני סמוסו, והושב לשכננו שירוסיים אל חיקום, חרפוסום אשר חרפוכו אדינוי, ואנחנו עמכו וצוין מריסךו, נודה לך לעילום, לדור ודור נספר דינוסךו. How do you think of it? This is real Yeshivish. Huh? No comment? Moshe Chabusha. Okay. I think you have Sephardic blood. Okay, listen. It's because of today. Wait a second. Because of today's situation. Wait. Yisurim b'tzara, b'tzara u'b'shivya, oindim ben bayam, ben bayam Achenu, kol beis Yisrael. Achenu, kol beis Yisrael. Yisurim b'tzara, Sivyo, oindim ben bayam, Nomar Amen. Nasnu Zehoben Geben es Nivlas Avodecha Ditoita Kerpers. What do you think kerpers are? Bodies. Kerpers von seiner Knecht. Machol Laof Hashamayim. Seine Knecht, that's an Eved. Zu an Eved, right. Zu essen war die Fegel von Himmel. Psar Chasidecha, das Fleisch von deiner Ehrliche haben sie gegeben. B'chayis Oretz, zu der Chayis von der Erde. Gegessen, maybe. Gegessen? Gegeben. Gegeben means to bring over. Gegeben. L'chayis Oretz, zu der Chayis von der Erde. Die Goyim haben geharget viel ehrliche Jiden und sie nicht gelos Ba'erdigan. That's the word for today. Ba'erdigan. I have some. Well, Ba'erdigan is to approve. Ba'erdigan, let's see. Bis die Fegel und Chayes haben gegessen dein Fleisch. Zayir Fleisch. And that's today's Yiddish for me. And I see you're looking up. I have a couple of words. Okay. How would you say this? I can't, these I just can't get. It's very frustrating. I can't get it though. Can I take a seat between the two of you? Let's say you're on a plane. And there's two people sitting, one in the middle. Bitte schön.
kann ich setzen weg zwischen zwischen Zweiten. Okay. So Let's hear what the real answer is. the real answer is, kann ich mich setzen? Mich setzen. Mich setzen? Kann ich mich setzen zwischen euch beiden? Okay. Never. Zwischen euch beiden. I thought we're not political. You keep mentioning Biden. Why is it like this? I know. You, Kann rhyme? ich mich, No kann rhyme? ich mich setzen zwischen euch? Biden. Between both of you. Euch means what? You. You? Eich. Between both of you. Euch beiden. Biden. Sorry. Okay. There are no more spoons. Leflich zenmen nicht. Huh? Zetmen nicht can leflich. Opam? Zetmen nicht can leflich. Zet me nicht? You cannot see any. I can't see any. Es sennen mehr nicht doch kein Löffel. Okay, that's it. Let me explain something to you. Yeah. What you're saying is you can't say this. You have no idea how to grammatically. Right. But one thing you can do, you can understand it. In other words, it's not like they're so ridiculous you can't even understand Right, them. but I get it wrong though. I know they ask you. An X. I know. That frustrates me. It's because it's a grammatical thing. I have no Yiddish grammar. Is there such a thing? Is that There is a Yiddish grammar, but they don't teach it. They don't teach it. No, And then I they- gave you the then grammar. I gave you Yiddish for Dummies, and they gave you some description. But like you say, you can't. It doesn't seem. It seems like they have too many exceptions to the rule. That you have rules that are exceptions, or whatever it is. Yotzei min haklal. Anyway, I wish you a wonderful walking day because it's brisk. Oh yeah. And this is perfect walking weather. Yeah. Baruch Hashem. And you're mastering. You keep increasing the weights on the equipment. Yeah. Yesterday I raised two of them to 25 kilo. I'm telling you, you're gonna. I can't wait till 300. When you finally do the 300, I wonder what the max is. It's heavy. What's the max there? 100. Yeah, probably 100 kilos. Yeah. I could see. No, there are guys. Yeah, there are. And you know what's interesting? The guys, when I used to go there, I haven't been there in a while. They don't shirtless in this weather. They walk around with. Come on, you've seen them. My Rebbitzin, who sometimes goes with me, is a little offended. She says she doesn't approve. Anyway, Rebbitzin has her head on straight. Right, I know. The only one in my family. What can I say? At least someone. Okay. Even we should have smachos, like sasal nesimcha. Chaim tovim. Thank you, Tzvi. Okay, we're continuing this year, and we're already 18 minutes in this year, so we have a lot to cover. That's, again, at 11 o'clock, Chadasrei Hayom, Yetzvira L'Shtei Dakot. There will be a 2-minute siren, again, in honor of the fallen soldiers and all the others that I mentioned. Thousands. And there is an honor guard at the Kotel standing at the Zich, and there's a board that lists all the Chalalim. It's very impressive. Okay, we're continuing with Yaakov ben Aaron Sesporis Nolad be'Oren be'Algeria בשנת 1610 ונפטר באמסטרדם ב-1698. היה דור 11 מהרמב"ן. בהיותו בן 18 כבר נתמנה רבי יעקב לדיין, ובגיל 24 היה אב בית דין. השלטונות עצרוהו והניעו מסיבות לא ידועה ודיחו מתפקידו
בשנת 1647 לאחר שחרור התיישב זמן במרוקו, ובשנת 1651 היגר לאמסטרדם. בשנת 1657 הצטרף למשלחת של רב מנשה בן ישראל שהתייצבה בפני אוליבר קרומוול כדי לבקש את התרת התיישבות היהודים באנגליה. בשנת 1644 נתמנה רבי יעקב לרב בלונדון, אך בעת המגפה נמלט משם והתיישב בהמבורג. אחרי שנפטר רבי יצחק אבוהוב בשנת 1693 נתמנה רבי יעקב ביוטל בן 83 לראש ישיבת ועבדזן באמסטרדם. כשיושב רבי יעקב בהמבורג התפשטה עוד תנועת שבתאי צבי ומשכה אחריה אלפי אנשים, וגם הרבה רבנים האמינו בנפלאותיו, אך רבי יעקב עמד כנגד, והיה ראשון בין הרבנים שנלחם בשבתאי צבי, והזהיר את העם לבל יקדו ברשעתו. לתכלית הזאת כתב את הספר ציצית נובל צבי. הספר כולל תעודות, אגרות ודברי פולמוס הנוגעים לתנועת השבתאות, והוא הקובץ החשוב ביותר לתולדות השבתאות במערב אירופה ובאיטליה. הספר ערוך בסדר כרונולוגי, מדבריו עולה גם חשש של קרבה בין השבתאות לנצרות. הספר נתקצר אחר כך על ידי רבי יעקב עמדן ונקבע בשם קיצר ציצית נובל צבי. אחרי מות רבי יעקב מילא את מקומו כרבנות אמסטרדם רב שלמה די אביר. יתר הבירוב של רבי יעקב, תולדות יעקב, המשמש מפתח לפסוקים הנמצאים בירושלמי, כל יעקב, דרשות, שאלות ותשובות, אוהל יעקב, הקדמה ותולדות, והיכל הקדוש, פירוש התפילה על פי הקבלה. עד כאן את יעקב סספורטס. אמרתי שהיום זה גם כן יוצא של יוסף בר, בן יצחק זאב סולובייצ'יק, מכונה בייס לוי. נולד ב-1820 ונפטר ב-1892. הוא נולד בבלרוס. בגיל 10 הוא כבר ידע בעל פה בבא קמא, בבא מסיע, בבא בסרה, ברכות קיטין וקידושין. הוא למד בוולוז'ין בגיל 10, היה לו מלמד פרטי. בגיל 13 הוא כבר עבר לישיבת וולוז'ין. אחר כך מילא מקומו רב גרשן תמחה ממנק. ב-1853 היה משנה לראש ישיבת וולוז'ין, הנציב. ב-1864 היה רב בסלוצק. ב-1875 עבר לוורשה. ב-1879 היה רב בבריסק. הוא חיבר בייס הלוי, יד הלוי, קונטרס בייס לוי וחובס הביטחון. היום זה גם כן היורצייט של שמואל אליהו בן שול ידידי אלעזר טאוב, המכונה האמרי אש, שנולד ב-1905 ונפטר ב-1984. נולד בלובלין, גדל אצל סבו, ישראל שוב, היה מייסד חסידת מוג'ידס. ב-1930 הוסמך. ב-1935 עלה לארץ ישראל, לתל אביב. ב-1945 הוא היה אדמו"ר ובבייס מוג'ידס הוא חיבר אמרי אש וגם כן מאות ניגונים וגם מור בשמים. אז כמו שאמרתי, אני אכניס לצ'אט את אחד מהשירים שלו. אוקיי. עכשיו אנחנו עוברים לנדחי ישראל, שזה השיעור שלנו. אנחנו נמצאים בפרק למ"ט. היום זה יום הזיכרון, ד' אייר,
אנחנו לומדים בונה סוסר ומכה בפטיש את האבות המלאכות האלו. החופר גומה, if you dig a ditch or a hole, בין בקרקע, whether it's in land, or אפילו באפר, whether it's in sand or dirt, וחול, התלושים, or באשפה, even in dirt and garbage, and tzorich למוקam aguma, if you need that hole, that place that you dug, hari zeh chayev mishum boneh, by digging something that you need for whatever purpose, that's a form of building. For example, if people want to hide their money, so they dig a hole, or schora, if they want to put merchandise in, so that people cannot see it, you hide it, chayev. Why? Because you need that ditch, and that's a form of building. So, small paragraph of if you have some sort of hole in your house, umila offer, and you, in order to straighten it, you put down sand, havibona, that's a form of building. Therefore you cannot sweep, use a broom in your house. Shema yishma gumos, we're talking, maybe you will cause the holes to be filled. Vafilu merutzuf b'kroshim, even if the floor is made of boards, or avonim, or stone. The low plug rabbanim, once the rabbanim said you can't use a broom, you can't sweep. If you are, for whatever reason, you are going to use a broom, you should do it in a way, if you use your left hand, you should use your right hand use your left hand. The knaf o's, if you have goose wings, o bebeged, or you use clothing, o ayidei ein Yehuda, or these are shinuyim, or by using a Gentile. Small paragraphs, Zion, rakak, agabi karka, if you spit on the ground, lo yishav sheif baraglov harok, you should not rub the spittle into the floor, shema yashva gumos, because you might cause the floor to become straight again, get rid of those gumos. Avol mutar lidros al arok, but you could step on it, you stomp on it. Bilvad shelo yishashev, again, as long as you don't rub it in. Small paragraph ches. Chaser sheniskalka b'meik shamim, if your backyard got drenched with rainwater, asur litain sham dover hamavatlo, you can't offset the damage. Kagon kol, you can't put to get rid of the extra moisture, to the overflow, you can't put sand. The afer, the have kamosif alabinyan, because by adding the dirt to cover the water, it's like adding an addition, building an addition, an annex. Avom en ein kavanos l'taking, but if it's not just to put back the straighten out the backyard, but it's rak liapoto, just to beautify it, o chasus dobramos, or to cover something that is disgusting, it's not to straighten out the gumos, mutter, then under those circumstances it would be permissible. Small paragraph test. Also nekev b'bayis, if someone makes a hole in his house, o b'shar binyan, or any part of his building, chayev, that is a form of soser, asur lasos nekev chodesh b'chavit, you can't make a new hole in a barrel, v'chein asur l'sotmo, you can't stop it up, afilu b'kash v'teven, even stubble or straw, aval yidei ein Yehudi mutter, but under those circumstances, if a Gentile does it, it would be permissible. Aval betit v'zefet, but smear it with clay and shava and wax. Ukiyotzibo zeu malacham in the Torah, that would be an asur d'oraisa, asur afil ha'idei ein Yehudi, and even a
a Gentile would not be able to do it. Small paragraph, Yud, Asur lasos ohel b'Shabbos, you can't build a tent on Shabbos, Vikol Asur lifros vilon shekorin firkov, therefore you cannot use a curtain over a cradle, and will make it gimel study if it covers 3 sides, a mata v'gam lamala, chen Asur lifros hasadin al agala or larisa shel koten imlo shehi kvar porous, unless you can't cover a cradle unless from Erev Shabbos it's already been covered, afilu rak tefach, even if it's been covered just a little. Oz mutter, the have tosefet ohel aroi, because it's just like adding a temporary tent, and that's permissible. V'chein osan hateva sheyesh lahem kisui, anything that has a covering. Shemoshchim osam. Good morning, Menachem. Shekorin shufla. They have a drawer. Asur limshal kulo. You can't pull it out completely. If you pulled out the drawer completely, you can't put it back. V'chein kapetel min hashulchan imashach kulo min hashulchan asur latira. Again, whether you're talking about a drawer or a table drawer, pulling it out and putting it back in is a form of bon evisoser. Small paragraph, Yud Aleph. Uba suudos kedos, when you have a big meal, shemanichim tapim al hachavios, and you put boards to set up tables. You put boards on barrels. Kesrichim shulchanot yoser, to make more tables. She'aniach hatzada patuach me'achavit lamata. The opening of the barrel should be face down. Ala ores. Small paragraph, Yud Beis. Asur lahachzib yodo del o fasler lahatzil min l'kshamin. You cannot open an umbrella or a parasol because it's a form of ohel. If a person has a gigantic hat, so that's a form of ohel on his head. There's no such thing as building and bekalim. We're going to elaborate tomorrow. So at Kan Hayom, we should remember Yom HaZikaron. For those, I didn't put down a siren, but we should feel that it should be feel the Yom HaZikaron, the Chalalei, and we ask Kodesh Baruch Hu, please let's not have any more Chalalim. Yom Tov L'Kulam.